שהצטרף, שמי גולן ברור, אני שותף מייסד בחברת פרודוור, למי שלא מכיר, לא נעלה אתכם ביותר מדי שקפים, ומיד נתחיל את המצגת שלשמה התכנסנו, אבל פרודוור היא לבטח אחת מהמיישמות הגדולות בשוק הישראלי, ולא רק בשוק הישראלי, בעולם כולו של פתרונות דיינמיקס מתוצרת מייקרוסופט. אנחנו חברה בינלאומית עם משרדים במרבית מדינות מערב אירופה, כמעט 1,500 איש, ונוכחות משמעותית גם כאן בישראל. בישראל אנחנו המפיצים הרשמיים של מערכות ERP של מייקרוסופט. לא התכנסנו כאן היום לדבר יותר מדי על פרודוור, בכל מקרה הסיבה שאנחנו מציגים היום את הוובינר היא כדי לספר לכם על פאוור-אפס. פאוור-אפס הוא חלק מרכיב בשם פאוור פלטפורם, שכולל הרבה מאוד אלמנטים נוספים, בין השאר פאוור בי-איי, בין השאר פאוור אוטומייט, ועוד שורה של רכיבים אחרים, בתחומים של אומני צ'אנל, בתחומים של טקבוט, ועוד ועוד ועוד. פאוור-אפ הוא אולי הרכיב המעניין ביותר, הוא מאפשר לארגונים לבנות אפליקציות בקלות וביעילות, לחבר אותם לדיינמיקס, לחבר אותם למקורות שונים. אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אלא להציג את אלון כדורי. אלון הוא אחד המומחים הבכירים ביותר בשוק הישראלי לנושא של פאוור-אפס, ואלון, בבקשה, אליך, אתה מוזמן להתחיל את המצגת. מעולה, אז תודה רבה גולן, ואני שמח להציג בפניכם את ה-Business Continuity with Office 365. אז כמו שגולן אמר, שמי אלון כדורי, אני יועץ Office 365 לארגונים בארץ ובעולם, מתעסק המון בפתרונות עסקיים סביב הפאוור פלטפורם, וגם לשם כך התכנסנו. בואו נדבר קצת על מה שאנחנו הולכים לדבר היום. אנחנו הולכים להתעסק היום בכל הנושא שלצערנו, אנחנו עושים את זה מרחוק ולא עושים את זה בתוך חדר או אולם, וזה הנושא של הקורונה, כל הנושא של crisis management. מייקרוסופט הרימו את הכפפה בתחילת החודש, והוציאו מספר פתרונות מאוד מהירים, מאוד אלגנטיים, ואנחנו נראה אותם היום, שהם מבוססים על הפאור פלטפורם, ובכלל על כל פתרונות האופיס 365, לרבות גם שרפוינט ועוד כל מיני דברים. אז היום אני הולך לזכור את הנושא של Crisis Management Application, נראה מה זה, נלמד מה זה, נראה איך זה מורכב, איך זה עובד, איך זה פועל. אני גם אספר על כמה ארגונים שכבר התמנו את זה בארץ אצלם, ומשתמשים בזה as we speak. נדבר על החלופה השרפוינטית, פורטל ארגוני שמציג את אותו אלמנט, של ניהול משבר וניהול הידע בראי המשבר נכון לעכשיו. ומאחר וכולנו עובדים מהבית, וזה רק הולך ויחמיר לצערי הרב, אנחנו עורכים את הפגישה היום על בסיס מייקרוסופט טימס, אז אני אתן כמה טיפים לעבודה מרחוק, לרימורט וורקרס, איך אפשר לייעל טיפה את העבודה מהבית, בין אם זה עבודה צוותית ובין זה, אם זה אינגייג'מנט עם עורכים, שותפים, לקוחות, וכיוצא בזה. אני אשאיר מספר שאלות בסוף ל-Hit the Expert, כמה שאלות שלכם אם תרצו, ולפני שנתחיל אני אבקש מכם אם כל אחד יכול לוודא בטימס שהמיקרופון שלו מושתק כדי שלא נוכל להפריע למשך ההרצאה. אני אתן מקום כמו שאמרתי לשאלות, ואז תוכלו לעלות ונעשה את זה בסדר, ונעשה את זה. אני גם ביקשתי מהחברים הטובים בפרודוור שיקליטו את הסשן הזה, והסשן הזה גם יועלה לאחר מכן לערוץ היוטיוב שלי, ושותף עם כל מי שנרשם להרצאה הזאת. אז בואו נתחיל. בואו נדבר על ה-Crisis Management App. מייקרוסופט ב-4 במרץ, אתם יכולים לראות פה, הוציאו את הפתרון הזה, כמה אנשים מצוות המוצר של הפאור פלטפורם ברדמונד, במייקרוסופט, ישבו ופיתחו את הפתרון ההוליסטי הזה. הפתרון הזה, יש לו כמה, נקרא לזה יתרונות ברורים, שתכף אזכור אותם, אבל הם לא נחו מאז שהם הוציאו את הפתרון הזה. אנחנו יכולים לראות פה בצד הזה, שבעצם מדי יום הם מעלים ומשפרים ומוצאים עדכונים, ויש הענות מאוד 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 גבוהה ברמה עולמית להתקנה של המערכת הזאת. בעצם זה אומר שמורידים את זה מהאתר של
מייקרוסופט, יש איזשהו מדריך מאוד יפה שמאפשר סטפ ביי סטפ איך להתקין את זה בארגון, להשתמש ברישוי הקיים של אופיס 365 ולקבל בעצם את המערכת הזאת. מה זו בעצם המערכת הזאת ועל מה היא בעצם מתבססת? אז המערכת הזאת מבוססת על הפאור פלטפורם. פאור פלטפורם, כמו שגולן ציין, אנחנו מדברים על פתרון שנמצא בתוך הרישוי של אופיס 365 כ-low code solution. זה לא פיתוח מרובה קוד או פיתוח שדורש עכשיו חודשים שלמים כדי להרים פתרונות עסקיים, והמטרה שאפשר לתת quick win מאוד מהיר עם הפלטפורמה הזאת. אפשר לפתח מערכות, אפליקציות מובייל, מערכות דסקטופ, ולקחת כל תהליך עסקי ארגוני ולהפוך אותו לתהליך דיגיטלי, הווה אומר למקן אותו ממש, אפשר לומר, בימים ספורים. אני עושה את זה לפחות בשנה, שנתיים האחרונות עברו ארגונים, והחוויה היא היסטרית. אנחנו מרימים הרבה מאוד פתרונות מאוד יפים לארגונים, ממש בשליש, רבע, חמישית, שישית, עשירית מהזמן שהיינו עושים את זה לפני. המערכת הזאת, בעצם המבנה שלה, לפני שאני רואה אותה, היא בעצם מבוססת על כל האלמנטים של הפאור פלטפורם. אז פאור אפס, אותה פלטפורמה שמאפשרת לנו להקים אפליקציות, זה בעצם מה שרואה העובד. יש לנו את הנושא של הפאור אוטומייט, שאנחנו מייצרים אוטומציה כחלק מהתהליך, ותכף אני אסביר איך זה עובד שמה. יש לנו את הנושא של פאור בי-איי, אנחנו מקבלים מעין דשבורד של ריפורט, מה בעצם קורה בחוויית המערכת הזאת עבור המנהלים, וניתן גם להטמיע את המערכת הזאת, וזה מה שמייקרוסופט הם מציינים בתיעוד שלהם, כ-cross-company deployment, זאת אומרת שאפשר להיכנס למערכת הזאת בצורה מאוד מהירה על ידי שימוש במייקרוסופט טימס, שגם ככה מרבית מהארגונים בימים אלה עובדים איתם. אז בואו נראה דמו ישר של המערכת, ככה אני גם יוכל להסביר לכם מה המערכת הזאת עושה, ונבין יותר לעומק. אוקיי, אז זו המערכת. המערכת בעצם יש לה שני תפקידים עיקריים. זה מהווה מעין חמל מידע, או חמל תקשורת לצורך העניין לכל הארגון, באשר למצב הנוכחי של החברה. זה אומר שאני יכול כמשאבי אנוש, שיווק, או מי שאמון על הידע בחברה, לבוא ולהפיץ לעובדים שלי כל מיני חדשות אחרונות שיש לי, כל מיני עדכונים שאני רוצה להנגיש במצב כזה. אני יכול להכניס את ה-World News, מעין RSS, ופה באמת זה ה-RSS של ה-CDC, הארגון הבריאות העולמי, קצת לגבי עדכונים, מה קורה. טיפים לגבי התקופה הזאת, נושא של היגיינה, לשמור על הבריאות וכל מה שאפשר להפיץ, שאלות ותשובות, יש הרבה מאוד בלבול, הדבר הזה, המשבר הזה אני מניח אתכם תפס וגרם להרבה מאוד היסטריה ובלבול מערכתי, כל אחד בארגון שלו, אז זה המקום לעשות סדר, שאלות ותשובות, איך אני מתארגן על ציוד, מאיפה אני מקבל ציוד, האם אני עכשיו עובד מהבית, באיזה היקף, מה אני עושה במצבים מסוימים, אז הם בנו פה את האזור הזה, וכמו שאתם רואים, זה הפאור-אפס בהתגלמותו, והנה פה שיטה של אקורדיון להנגיש את הדברים. לינקים חשובים, חדשות, לינקים רלוונטיים בראי הארגון, צריך לינקים לכל מיני מערכות חיצוניות, אפשר לרכז את כל הסיפור הזה. כמובן, מאחר ואנחנו במה שנקרא אזור משברי כלשהו, אז יש לנו את ה-emergency contacts, כל הנושא של אנשי הקשר, בעיתות חירום, יש פה גם את העניין שאפשר לרכז את אנשי הקשר ואת הפרטים שלהם לפי קטגוריה, פה בחרתי להציג את זה לפי שיוך למדינה, אם הארגון הוא ארגון בינלאומי שיש לו סניפים בעולם, אז זה אך טבעי לעשות את זה, ופה אני מגיע כבר לאזור היותר מעניין של המערכת הזאת, עד עכשיו הצגתי לכם איך המערכת הזאת end to end באה ומציגה מידע, מרכזת בעצם את כל המידע הארגוני ומנהלת אותו, תוך כדי האפליקציה הזאת. עכשיו אני מגיע לאזור של התקשורת של בין העובד למי שאמון ומי שמתפעל את כל הפעילות הזאת. אז יש לנו שני אלמנטים. אלמנט אחד זה ה-Make a Request, שפה כל עובד בצורה פרטנית, זה לא חשוף לאף אחד מלבד אותו צוות שמנהל את הסיפור, ואני אראה לכם גם איך מגדירים את זה, תכף.
אז פשוט אפשר לייצר פה בקשה, חסר לי ציוד, אני לא יכול לעבוד, יש לי בעיה אישית, כל מיני דברים כאלה. הדבר הזה דרך פאור אוטומט עם אוטומציה, מגיע לאזור מאוד מסוים של הצוות, ואז הוא חשוף לבקשה הזאת, ואז הוא יכול ליצור קשר בצורה ישירה. זה דבר אחד. למה זה טוב ולמה לא לעשות את זה עם מיילים? כמובן שהכל אפשר לעשות את זה עם מיילים, אבל פה זה בעצם מרכז את הכל, תכף אני אראה לכם איפה, למי שמנהל את הסיפור הזה. הדבר השני, זה הנושא של share status. ואני אתן פה איזשהו דיסקליימר, בארבעה ארגונים בארץ לפחות, שכבר התקנתי את המערכת הזאת, אוטומטית ביקשו ממני, בוא תשדרג אותנו קצת, בוא תן איזה עוד איזה משהו קטן ככה שישדרג את הסיפור הזה, ואכן עשיתי, אני אראה לכם גם מה עשיתי. הנושא הזה בעצם אומר, שכל עובד יכול לציין איכן הוא עובד, אם זה מדי יום, אם זה בדווח של תאריכים. הם נתנו פה שתי אופציות, working from home או out of office, ואם נגיד אני אבחר את ה-working from home, אני יכול לציין שהיום ומחר אני אעבוד מהבית. אוקיי? אני עובד, אבל אני עובד מהבית. אני אלחץ על submit, הדבר הזה מגיע לאיזשהו דאטאבייס, דאטאבייס שרפוינטי, שאני אראה לכם אותו תכף. אני יכול לשתף את הסטטוס שלי עם קולגות שלי בארגון, והדבר הזה נשען מאוד יפה על הקונקטורים של Outlook שיש, אז אני אשתף את זה עם אביטל. ואני גם יכול להגדיר לעצמי out of office, או מה שנקרא, תיתן הודעה לכל מי ששולח לי מייל, שאני כרגע לא עובד. אפשר להגדיר את זה, והנה אתם יכולים לראות שבצורה מאוד חכמה ויפה הוא לקח את התאריכים, אני לא אהיה במשרד, או אני רוצה לשלוח הודעה כל מי שמנסה ליצור איתי קשר, אפשר כמובן ללחוץ על skip, ובזה נגמר הסיפור. אז אלה שני האלמנטים בעצם של העיקרים של האפליקציה הזאת. תכף נדבר על השאר סטטוס. אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, אנחנו בישראל, הארגון שלנו, זה ארגון שעובד בעברית. כל התוכן שלנו שניהול הידע זה בעברית. אז מייקרוסופט באחד העדכונים שלהם, הגדילו ועשו והוסיפו תמיכה בהרבה מאוד שפות, לא רק בעברית, והנה הגרסה של עברית. אתם יכולים לראות שכל הממשק בעצם הפך להיות מתורגם, אפילו פה הנושא של הפוך בקשה, התרגום לא כל כך מוצלח, אז אפשר, אתם יכולים לראות שהכל פה מיושר מימין לשמאל, והאפליקציה עובדת בצורה מאוד יפה בעברית. הדבר הזה כמובן הוא ריספונסיבי, זה אומר שהאפליקציה נבנתה מ-day one לעבוד על מובייל, זאת אומרת אפשר לשלוח קישור לאפליקציה, ועובדי החברה יכולים לפתוח את זה ולעבוד על זה בצורה מאוד יפה על גבי המובייל. לגבי הנושא של המצב שיתוף או אשר סטטוס, אמרתי לכם שהשקענו, ארגונים רצו ככה לתפור את החליפה בהיבט הזה, אז אני אראה לכם שתי דוגמאות וביקשתי מחברת טלית שתאפשר לי לשתף את הנתון הזה, מה שאתם רואים פה זה ממש מאתמול, אז לא סיימנו את הכל, אבל הנה צילום המסך של שר סטטוס, עוד לא החלפנו אפילו את האייקונים, מה שעשינו פה, אתם יכולים לראות ששמנו להם תמונת רקע, שהם יצרו, משהו שמייצג את הצבעים שלהם, יש להם את הצבעים שלהם, הצהוב והכחול. הוספנו את הרובריקה של working from office, working from home, והחלפנו את ה-out of office ל-sick or vacation. והמטרה היא בעצם שברגע שבא עובד ומציין האם הוא עכשיו חולה או שהוא בחופשה, אז בעצם זה מביא אותו לבוא ולציין את הסיבה, האם אני חולה, האם אני בחופשה. הם הולכים להפיץ את האפליקציה הזאת מחר לטעמי, והם הולכים לחייב את העובדים כממש כלי תפעולי, לא רק nice to have, בוא תשתף את הסטטוס שלך, אלא בוא, אתה מחויב ברמה יומית לשתף, האם אתה עובד היום, אתה מגיע למשרד בתצורה של 20-30% בצורה מבודדת, האם אתה עובד מהבית או האם אתה לא עובד בכלל. לאחר מכן הם הולכים להוציא חתכים, ובעצם לראות, להוציא מן דשבורד מאוד יפה עם Power BI, ולראות מי בעצם עבד, באיזה יום, מתי ומה התפוסה הגלובלית של העובדים במשרד. הדבר הבא, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בעצם מעדכנים את התוכן. זאת אומרת, עד עכשיו ראינו את הצד של העובד, עכשיו אנחנו רוצים לראות את הצד של מנהל התוכן בעצמו. אם זה גורם ניהול הידע בארגון, אם זה משאבי אנוש, אם זה מי שאמון על המערכת הזאת. אז יש לנו את האפליקציה הזאת, שזה בעצם אפליקציה צדדית שמגיעה כחלק מהחבילה, זה אפליקציה של האדמין,
האדמין יכול, ואני לא אעלה אתכם יותר מדי בפרטים טכניים, האדמין יכול לקבוע למי מגיעים המיילים, לצורך העניין בתקשורת שיוצאת כחלק מהאוטומציה, איזה קבוצה באקטיב דירקטורי מקבלת הידוע על כל מיני אלמנטים באפליקציה, ותכף נרחיב על זה את הדיבור, RSS שראית מקודם של ה-CDC, נכנסתי מפה, כיצד מקבלים את הידוע, האם על ידי Teams, email או push notification, ואילו פיצ'רים באפליקציה עצמה אני רוצה לחשוף, ויש לי פה בעצם את המנעד המאוד יפה של לקבוע מה כן מעניין אותי להציג לעובדים שלי ומה לא. הרבה ארגונים, אני יכול להגיד לכם, ביטלו את הנושא של request help, אותו דבר של המייקר ריקווסט, אמרו מי שצריך למצוא אותי הוא ידע למצוא אותי, אני לא צריך את זה באפליקציה. שאר הדברים בעצם מה שיש לנו פה, זה הנושא של עדכון המידע. אז כל הרובריקות פה זה היכולת שלי לבוא ולייצר מידע חדש, אם אני רוצה לייצר איש קשר חדש, אז אני יכול לייצר את זה מפה, אני יכול לערוך תוכן קיים, ויש לי בעצם פה כל דבר, בין אם זה company news, helpful tips, FAQs ולינקס. בואו נדבר טיפה על אוטומציות. יש כמה אוטומציות במערכת הזאת, ונקרא לזה שתי אוטומציות עיקריות. אוטומציה אחת היא אוטומציה של נושא של make a request. זאת אומרת, ברגע שבן אדם בא וממלא פה שיש לו איזושהי בקשה מסוימת, הדבר הזה מפעיל power automate, ה-power automate מזהה את הבקשה, ושולח את זה, אני אראה לכם את זה עכשיו, שולח את זה בעצם לקבוצה ייעודית שנפתחת במייקרוסופט טימס, הנה מייקרוסופט טימס, אז כחלק מההתקנה של המערכת הזאת, אנחנו מקימים קבוצה יהודית, Crisis Management, אתם יכולים לצרף פה את איזה חברים שאתם רוצים, והנה, לצורך העניין, הנה new request שהוצאתי כאשר בדקתי את המערכת, אני צריך תרופה, אני צריך מחשב, מה שזה לא יהיה, אני תופס פה את הבן אדם שביקש את הדברים, אני יכול להחזיר לו בצ'אט ולדבר איתו בטימס, אני יכול לשלוח לו אימייל מפה, וזו כרטסת מאוד יפה, זה נקרא Adaptive Cards בטימס, ואני יכול לבוא ולעשות engagement ישיר. יש פה ממש תצורה של חמל, זאת אומרת שכל הבקשות מרוכזות פה, לא צריך לחפש מיילים, הכל נמצא פה, ואפשר לבוא וליצור קשר עם העובד, במקרה שבקשה מגיעה. אז כמו שאמרתי, מהאפליקציה מפה, Power Automate בא ויוצר לי את החיבור המיידי, לטובת Microsoft Teams. דבר שני, אני אחזור רגע לאפליקציית האדמין, במידה ואני עכשיו מייצר company news חדש, אוקיי? אני מייצר, נגיד עכשיו, נגיד, נקרא לזה סגר כללי, אוקיי? אני יכול לרשום, שימו לב, מהיום, סגר כללי, blurb זה תקציר, אז אפשר להגיד סגר כללי, יום בשעה 5, נגיד, משהו כזה, ויש לי גם לכל אופציה כזאת את הנושא של deprecated, זאת אומרת, אם אני רוצה להציג או לא להציג את הדבר הזה. ברגע שאני אלחץ פה, הדבר הזה לא רק יוסיף לי את זה לאפליקציה, בנושא של company news, הדבר הזה אוטומטית ישלח הודעה בפוש, ותלוי לפי מה שהגדרנו, אני מחזיר אתכם רגע להגדרה פה, במידה והגדרנו את זה באימייל, זה ישלח אימייל לכל מי שחבר בקבוצה שהגדרנו, זה יכול להיות קבוצה מצומצמת של אנשים, זה יכול להיות כל הארגון, ודרך אגב בארגונים שהתקנתי הם עשו את זה באמת לכל הארגון, זה יכול להיות אימייל וזה יכול להיות Teams Notification. מאחר ואצלי זה מוגדר כ-Teams Notification, אז ברגע שאני אייצר את ה-Company News, הדבר הזה אוטומטית יגיע כ-Chat לתוך Teams, בפוש, ממש בדחיפה. כל מי שעובד ב-Teams יכול לראות את זה פה, והנה אתם יכולים לראות, זה נראה ככה, Go home, this is a test, סגר מלא, והכל נדחף פה. ואם רוצים לראות את כל הפרטים, לוחצים על Read More, והדבר הזה פותח את הלינק לאפליקציה. אז סקרנו בעצם מה זו האפליקציה הזאת, במה היא משתמשת, אמרנו שהיא מנהלת ידע, מרכזת את כל המידע לעובדים בצורה מאוד יפה, יש לה תמיכה מרובה בשפות, יש לה את הצד של העובדים, יש לה את הצד של המנהל התוכן, ואפשר לשתף את זה עם כמה מנהלי תוכן שינהלו את התוכן, וככה עושים ארגונים, הדבר הזה משלב Power Automate, שבעצם שולח בצורה אוטומטית, בין אם זה צ'אט של ה-Make a Request, ובין אם זה הודעה לכל הארגון. מייקרוסופט ממליצים גם לבצע דיפלוימנט של האפליקציה לתוך טימס, וזה אומר שאם אתם, מי שמאזין לי כרגע או רואה את המסך כרגע, יש לכם גישת אדמין
לתוך Teams, אתם יכולים להגדיר שהאפליקציה הזאת תופיע בפאנל של Teams בדחיפה. זה אומר שברגע שמגדירים את זה, העובדים נכנסים, זה לוקח קצת זמן, זה לוקח כמה שעות עד שזה נכנס לכל העובדים, ותלוי גם כמובן בגודל הארגון, אבל ברגע שאני מתחיל את יום העבודה שלי, פתאום אני מגלה אייקון חדש, שנמצא לי פה כחלק מהפאנל שלי בטימס, אתם יכולים גם לקבוע איפה זה יהיה, אם זה יהיה פה עליון, תחתון, מה שאתם רוצים, ואז בעצם העובדים לא צריכים למצוא את זה, הם פותחים את טימס ואוטומטית זה נמצא פה, והנה האפליקציה חיה פה בטימס. אוקיי, אז זה עוד שיטה שלכם לבוא ולעשות את הדיפלוימנט לתוך מייקרוסופט טימס. אני רק אספר ואומר שהמידע של האפליקציה בסופו של דבר חי בתוך שרפוינט. שרפוינט כמובן יש לו הרבה מאוד יעודים לפורטל ארגוני, ואנחנו משתמשים בו הרבה מאוד כדי לשמש אותנו כמעין דאטאבייס עבור פאור-אפס או פאור-פלטפורם, אנחנו משתמשים בו המון כאמצעי לרשומות, והדבר הזה בעצם נמצא פה. ברגע שאנחנו מתקינים את האפליקציה אוטומטית, כחלק מהתהליך ההתקנה, אנחנו יוצרים פה את רשימות השארפוינט, והרשימה שדיברנו עליה, זו רשימת השאר סטטוס. ואתם יכולים לראות משהו מעניין פה, זאת אומרת, ברגע שבן אדם בא ומדווח, שהוא out of office, or working from home, כחלק מהשירות שהאפליקציה נותנת, היא נותנת את האפשרות לבוא ולבדוק מה הנונצדיק של העובד. יש לכם את היכולת לבחור, האם להשתמש בפיצ'ר הזה, כן או לא, והדבר הזה גם יכול לשמש אתכם למעין Power BI, שיכול להראות לכם מפה עולמית, מאיפה הבן אדם הזין את המידע, איפה הוא נמצא עכשיו, האם הוא נמצא בנונצדיק של המשרד, האם הוא בבית, כן או לא. סוג של אח גדול כזה, אתם יכולים לשלוט איכן לעשות את זה. אני יכול להגיד לכם, ולפני שנעבור לדבר הבא, שאנחנו הרחבנו את הרשימה הזאת, ולא רק שהרחבנו את זה לעוד סטטוסים שונים, הרחבנו גם את המידע שאני אוסף על המשתמשים שמזינים. זאת אומרת, אני יכול להשתמש בכל נקרא לזה attributes של ה-Active Directory, ולבוא ולומר שאלון כדורי, שממחלקה כזאת, מ-division כזה, מ-location כזה, ממדינה כזאת וכזאת, בעצם אני לוקח את כל הנתונים, ואז אני יכול לעשות בעצם חיתוכים מאוד יפים, חיתוכי מידע מאוד יפים, אפשר לייצא את זה לאקסל, אפשר לעשות עם זה הרבה מאוד דברים לאחר מכן, וזו עד אחת הגדולות גם לעבוד עם זה כשארפוינט, ולא בכדי גם הם פיתחו את זה על בסיס שארפוינט כחלק מהסיפור הזה. אז זה באמת מערכת הוליסטית שמייקרוסופט פיתחו, לא צריך לפתח פה שום דבר, אפשר להרחיב אותה כמו שאתם רואים, ורק צריך פשוט להתקין אותה. והיום יש לנו את הידע איך לעשות את זה, גם מבחינת התרגום של הדברים, כל הממשקים וכיוצא בזה. אז אחרי שראינו את Crisis Management App, בואו נראה עוד דבר אחד שמייקרוסופט עשו, וזה בגזרת ה-SharePoint, ואז נראה לכם את ה-Crisis Management Site שמייקרוסופט עשו. אז מייקרוסופט לא הזניחו גם את הנושא של SharePoint, אנחנו משתמשים ב-SharePoint לפורטלים ארגוניים, לאתרי תקשורת, Communication Sites, וזה גם אזור שעוזר לנו לבוא ולהנגיש מידע. לא מעט למי שמשתמש באופיס 365, סביר להניח שיש לו או אין לו, זה לא משנה, תצורה כזו אחרת של פורטל, אם זה פורטל ארגוני, אם זה אתר. אז מי שיש לו פורטל ארגוני, בהחלט יכול לבוא ולהסב את הפורטל שלו, ולהכניס כל מיני מידעים עבור הנושא של המשבר הנוכחי, אבל הרבה מאוד ארגונים לקחו את זה ויצרו, נקרא לזה, אזור יהודי ומיוחד עבור התקופה הזאת, של, כמו שראינו, ריכוז לינקים, ריכוז שאלות ותשובות, ריכוז מידע שעוזר לעשות את זה. אז מייקרוסופט הוציאו וגיבשו תבנית, יש תבנית, אתם יכולים לראות פה את החלק מה, נקרא לזה, הסקצ'ים שהם עשו, איך לייצר את התבנית הזאת, יש להם ממש טוטוריאל מאוד נחמד, תכף אני אראה לכם, איך לבוא ולייצר הלכה למעשה את האתר ולבנות את האתר, הם מראים באילו אלמנטים הם השתמשו, אז למי מכם שיש טיפה יותר ידע, יוכל לעשות את זה בצורה מאוד מאוד מהירה. יש את הנושא של האפשרות טיפה לשדרג את זה. איתנו, אני מאמין שהוא עדיין פה, בפגישה, קולגה שלי, בחור בשם נתי פפירוביץ', MVP של התחום הזה בארץ, ומרכז את הקהילה של אופיס 365 בארץ, אני אתן לו את הקרדיט, שהוא לקח את הנושא של האפליקציה הזאת של COVID-19, יש אפליקציה שבעצם מייצגת, מישהו הרים את הכפפה ופיתח את זה, ומייצגת את הנתונים של מה קורה עכשיו מבחינת תחלואה, ולא עלינו גם תמותה בעולם,
נתי לקח את זה וגם תרגם את זה לעברית, תכף תראו את זה, וכמובן עוד ופרטים כמו RSS שאפשר לבוא וטיפה לשדרג כל אתר SharePoint כשהוא עבור הפעילות הזאת. אז בואו נראה איזשהו דמו קצר, מה מייקרוסופט עשו וגם נראה לכם מה אני עשיתי בשימוש ברכיב הזה שדיברנו עליו מקודם. אז ככה. זה הטוטוריאל שמייקרוסופט שחררה, אתם יכולים לראות שהם שחררו את זה ב-9 למרץ, פחות משבוע לאחר שהם שחררו את ה-Crisis Management Application, ויש פה הסבר, הסבר מאוד יפה, של הנושא הזה של איך בונים את האתר הזה, הנה כך נראה האתר, מה הוא מייצג פה, מה הוא מרכז, ממש step by step, איך בנינו, איך השתמשנו, איזה רכיבים השתמשנו, ממש הנה כל הווב פרטים למי שקצת יותר מכיר SharePoint, והשתמשנו בסיפור הזה. יש פה שילוב של טוויטר, שאתם עושים מעקב אחרי CDC Gov, או CDC Emergency, כדי לקבל ככה קצת יותר פרטים, וכיוצא בזה. בואו נראה את האתר הזה בחי, אני בניתי את האתר הזה, והנה האתר, ככה הוא נראה. אז יש לנו the latest updates, קצת news from leadership, כל מיני response team, כל מיני קבוצות שיכולים לסייע וליצור איתם קשר, כל מיני קישורים, סרטונים, קצת לגבי social media עבור המשבר הזה, וכיוצא בזה. עכשיו, האתר הזה כמובן באנגלית, ואני שוב אני אעלה את אותה שאלה. מה אני עושה עם הפורטל שלי בעברית, מה עם הארגון שלי בעברית, אני רוצה אולי להנגיש את זה לצוותים פה בארץ, לא רוצה עכשיו לשגע אותם. אז יש, אתמול שיחקתי קצת, לא הייתי נאמן, לקחתי מפה חלק מהדברים, לא הייתי נאמן פחות או יותר למה שהם עשו, ויצרתי את האתר הזה. לא לקח לי הרבה זמן ליצור את זה, באמת זמן מאוד מועט, אז אפשר לקחת פה קצת את הנושא הזה, ואתם יכולים לראות, זה אתר, זה מעוצב, זה נחמד, זה נעים לעין, ואפשר לרכז פה כל מיני מידעים, אז קצת אמירה אישית, טיפים לעבודה מהבית, שמירה לבריאות, המשחק היומי, ואני חייב לתת פה כמה מילים לסיפור הזה, זה לא בהכרח טכני, לא מעט מהלקוחות שלי, וראיתי את זה מאוד יפה אצל לקוח שלי, לא נציין שמות כרגע, הם לקחו את הנושא הזה של עבודה מהבית, והם הכניסו תוך כדי תנועה, מה שנקרא קצת זמן משחק, או קצת זמן סושל, או זמן לעובדים ביחד, אז הם הרימו משחק יומי, הם הרימו משחק יומי, ממש אתגר יומי, פרסמו את זה בטימס, פרסמו את זה בפורטל, ופרסמו את זה גם ביאמר, דרך אגב, הם עובדים שם עם יאמר, ויאמר זה סביבת הסושל מדיה, כמו תקראו לזה מעין הפייסבוק, במרכאות כפולות ומכופלות הארגוני, והם נתנו את הדעת על זה, שאם עובדים מהבית, זה לא חייב להיות, לא חייבים לאבד את ההוואי החברתי, או ההוואי הארגוני, ההוואי בארגוני הזה. אז הם עשו את הדבר הזה. יתרה מכך, מה שהם עשו, הם גם הביאו מומחים, ועשו מעין וובינרים פנימיים שלהם, אז הם הביאו רופאה, שתענה על שאלות ותשובות, לשעה. הביאו מאמנת כושר, שעשתה איתם בטימס, אימון כושר למי שרצה ונרשם. אז זאת אומרת, זה לא חייב שהתקשורת, בגלל שאנחנו מהבית, התקשורת חייבת להיות רק work related, ויכולה כן לחבר עדיין את הארגון בארגוני, ודברים כאלה גם יכולים לעשות את זה. הנה הרכיב שידידי נתי עזר לעברת ולגייר אותו, אז אנחנו רואים פה, כן, האזור הזה טיפה מפחיד, אבל זה מתעדכן אל מול ה-API העולמי, אנחנו יכולים לראות, ואני הסתכלתי על זה בבוקר, היה 680 אלף, זה מדהים איך הקצבים עולים, ואפשר לשנות פה, כן, לפעמים זה עושה איזה גליץ' כזה, בוא נעשה רגע איזה ריפרש לאתר, אפשר לבחור פה איזה מדינה שאתם רוצים, אז בואו נראה, בואו נבחר רגע את US, סתם בשביל הקטע, שם המצב פחות טוב משלנו, אז הנה זה המצב, הנתון הזה באדום זה מהיום, כן? RSS, חיברתי את זה לאתר חדשות ישראלי, לאזור הבריאות שלו, אז אפשר לחבר את זה לפה. קצת על הצוות שיכולים לעזור לכם, סרטונים, וראיתי את זה גם בפורטלים, שאפשר לייעט פה את הפורטל, לתת פה כל מיני טיפים, וגם אנחנו עובדים מהבית, הילדים שלי גם פה, אני מניח שהילדים שלכם גם בבית, אז אתם יכולים לבוא ולמצוא כל מיני פעילויות לילדים שלכם, ואפשר לרכז את זה כמידע לעובדים. אז הנה עוד שימוש
בהיבט הזה של crisis management, של SharePoint, עברית, אנגלית וכיוצא בזה. נחזור למצגת. בואו נדבר על מייקרוסופט טימס. אין ברירה אלא לדבר על מייקרוסופט טימס. וזה לא דווקא בהקשר של crisis management, אלא בהיבט הזה שאנחנו נאלצים לחפש פתרונות שעוזרים לנו כעובדים, כצוותי עבודה, ככאלה שעובדים עם לקוחות. אני כמובן יועץ, אז אני, זה כלי עבודה מספר אחד שלי היום לקיים פגישות, לעשות השתלטויות מרחוק, לתמוך ולהמשיך את הביזנס שלי וההמשכיות העסקית שלי. אני אתן לכם כמה טיפים, חלק מהם אני חייב לומר, למדתי אפילו לאחרונה, זאת אומרת, הקורח הוא אמצעי לבוא ולעשות אדפטציה, אני אראה לכם גם את זה, כמה דברים שיכולים לבוא ולעזור לכם, להבין איך אפשר להשתמש בכלי הזה בצורה טובה יותר, ובהקשר הזה שאנחנו לא נמצאים באותו חדר, אלא עובדים כל אחד מביתו. אז אנחנו נדבר עכשיו, אני אראה לכם את זה ישירות בדמו, איך אנחנו יכולים לנהל את הנושא של guest access. יש לנו את הפעילות שאנחנו עושים בתוך הארגון, בתוך החברה, אנחנו מדברים אחד עם השני, כל עובד בתוך הארגון, אבל בהחלט ובהחלט, יש לנו הרבה מאוד ממשקים עם לקוחות שלנו, עם פרטנרים שלנו, איך אנחנו עושים את זה בצורה טובה יותר. אני אתן לכם כמה טיפים פה. איך אנחנו שולחים בהקשר הזה, איך אנחנו שולחים לינק מהר לפגישה. זה למדתי לא מזמן, בימים האחרונים, ואני אראה לכם איך עושים את זה. אני עושה את זה בשיטה מסוימת, אני אראה לכם שתי שיטות בהקשר הזה. לאו דווקא לייצר פגישה, ורק אז שזימנתי את האנשים לבוא ולשלוח להם את הקישור לפגישה. אני אראה לכם את ה-meeting options, איך אנחנו נמנעים ממצב של הרבה אנשים מדברים בו זמנית, משתיקים אחד את השני. ידידי נתי בשיחה הזאת, עשינו וובינר ביחד, והוא לימד אותי שהוא חווה את זה מלקוחות שלו, וגם הראה לי את זה, אני אראה לכם את זה גם. ובואו נדבר על meeting can last forever. זה שעכשיו אנחנו בפגישה, זה לא אומר שהפגישה הסתיימה, אנחנו יכולים להמשיך את האנגייג'מנט שלנו, אנחנו יכולים להמשיך את התקשורת בינינו, אפילו אם אנחנו לא באותו ארגון. אז בואו נראה את כל הדברים האלה, אני אכנס עכשיו למראטון חזק של טימס, ונשאיר זמן בסוף לשאלות ותשובות. אוקיי, אז הכל מתחיל בסופו של דבר בנושא של הגדרה. הרבה ארגונים שתכננו לעבוד עם טימס, לא התחילו לעבוד עם טימס, לא היה להם פתרון כזה לעבודה מרחוק, עשו אחד מהשניים. או שהכניסו מהר בו טימס, או שבחרו אולי בפלטפורמה אחרת, זיום, וויבקס, אם היה להם או לא היה להם. מה שהכי חשוב לציין, זה כמה הגדרות בטימס אדמין, וכרגע אני מכוון לכאלה שיש להם את ההרשאה, אני רק אראה לכם מה צריך לעשות. בתוך הטימס אדמין, תחת מיטינגס, יש לנו את המיטינג סטינגס. צריך לוודא שאנונימוס יוזרס can join meetings. אם אנחנו עובדים עם פגישות ואנחנו רוצים לצרף אנשים חיצוניים, הדבר הזה חייב להיות מופעל. יש פה עוד כל מיני אופציות של קצת להכניס פה את הברנדינג הארגוני, אבל זה כבר משהו שהוא בידיים שלכם, שאתם יכולים להגדיר. עוד דבר אחד שאני אציין, זה תחת ה-org wide settings פה, ויש פה כמה דברים שצריך להגדיר. הנושא של external access. מה זה אומר external access? external access בעצם אומר שלא לכל הלקוחות שלי, שאני רוצה לדבר איתם ולעשות איתם engagement, יש להם Microsoft Teams. יכול להיות שהם עדיין עובדים עם Skype for Business, וככה הם מנהלים את התקשורת שלהם. ברגע שאני בא ומגדיר את זה, אז בעצם אני יכול לגרום למשהו כזה, הנה אתם רואים את הטימס שלי, ואתם יכולים לראות שאני מדבר עם אנשים חיצוניים, ואתם רואים את הסימן פה של הסקייפ, זה אומר שהוא אקסטרנל, והוא משתמש בסקייפ פור ביזנס, עדיין לא משתמש גנרי של טימס, אבל אני עדיין יכול לייצר איתו קשר, אני עדיין יכול לעשות איתו אינגייג'מנט, אני דרך טימס, והוא דרך סקייפ פור ביזנס, וחוזר חלילה, טימס כמובן זה אגרגציה, או מה שנקרא אינרציה של סקייפ פור ביזנס, שהולך להיות אוטוטו לחמוק מהעולם הזה, וזה לעבור למייקרוסופט טימס, לכן זה גם שומר קומפטביליות אחורה. בואו נדבר על guest access, וזה דבר שגם חייב להיות מוגדר, allow guest access in teams, אוקיי? זה עובד גם לצ'אט, לפגישות, וגם עובד בנושא שאם אנחנו רוצים לייצר סביבות עבודה בתוך Microsoft Teams, אז זה הדבר הזה חייב להיות מופעל. עכשיו, אני רוצה לציין עבורכם את הנושא של Microsoft Teams. Microsoft Teams בעיניי, יש חלוקה מאוד דיכוטומית של המוצר הזה. המוצר הזה של, זאת אומרת, יש את הנושא של צ'אט, ויש את הנושא של Teams. צ'אט בעיניי, זה כאילו לקחתי Skype for Business ושדרגתי אותו. זה יכולת שלי לבוא ולצ'וטט.
לעשות מה שנקרא פגישות עבודה one on one, one on many, many to many, מה שאתם רוצים, איך אתם רוצים לקרוא לזה, וזה האזור שלי לבוא ולעשות צ'אט מהיר עם אנשים. Teams לעומת זאת, זה hub for teamwork, זה אזור הקולבורציה, זה האזור שלי לחבר צוותים, בין אם זה צוותים אינהרנטיים, פלוס לשתף איתי ביחד אנשים חיצוניים, שיכנסו איתי לסביבת עבודה. זה אומר שאנחנו יכולים לבוא ולצוטט ביחד פה, אנחנו יכולים לשתף קבצים ביחד, אנחנו יכולים לחבר פה כל מיני קונקטורים שעוזרים לנו לבוא ולשתף מידע ולעבוד יחד כצוות. אני רוצה לתת לכם כמה טיפים דווקא על האזור הזה של צ'אט. עכשיו, בואו נדבר טיפה על פגישה. כאשר אני יוצר פגישה, אוקיי? יש לי כמה אופציות שאני עושה את זה. ואני אתן פה דיסקליימר, אני אתן פה דיסקליימר מאוד עצבני. כדי שהנושא הזה של קלנדר שיופיע לכם פה, או הנושא של פגישות בטימס שיהיה לכם כחלק מהאוטלוק, זה אומר שאתם צריכים להיות באקצ'יינג', באוטלוק שלכם, בענן. אם אתם עדיין לא בענן, הדבר הזה לא יחשוף לכם פה, אוקיי? עכשיו, אם אני לוחץ פה על הקלנדר, אתם יכולים לראות את הפגישות שלי, אז יש לי את האפשרות כמובן לייצר ניו מיטינג, אני יכול לזמן אנשים, אבל אני לא באמת יכול לבוא ולשלוח פגישה לאנשים חיצוניים. הרבה פעמים אומרים לי, תשמע, בוא תשתף אותי את הפגישה, אני יכול להוסיף פה אנשים חיצוניים כמובן במייל, אבל מה אם אני רוצה עכשיו נגיד לפגישה, לייצר איזושהי פגישה שתתחיל בעוד שבועיים, נגיד איזה וובינר, ולזמן אנשים. הנה, קחו את הוובינר הזה לדוגמה, כן? אנשים נרשמו, אפילו נרשמו בדקה האחרונה. אני לא יכולתי להוסיף אותם לפה, אני רציתי פשוט לשלוח להם את הקישור, וכיוצא בזה, אז רק אם אני אזמן מפה אנשים, לצורך העניין אני אזמן את העובדת שלי, אוקיי? או אפילו מישהו חיצוני, רק אחרי שאני אלחץ על סנד, אז אני אקבל בעצם את הקישור המיוחד לפגישה, ואז אני אוכל אולי לשתף את זה עם אנשים אחרים. אני עושה אחד משני הדברים. אוקיי, אני לוחץ על Meet Now. Meet Now מאפשר לי לייצר פגישה עכשיו, אני יכול לתת טייטל לפגישה הזאת, ברגע שאני לוחץ על Join Now, הוא מחבר אותי לפגישה, ואז אני יכול לבוא ולהוציא מה-Ad Recipient, להוציא משם את הלינק לפגישה. זה טיפה מסורבל, זה דורש ידע איך לעשות את זה, ואני אראה לכם שיטה שלמדתי לא מזמן, וזה הנושא של ללכת לאוטלוק. אז אם אני אביא לכם את האוטלוק הרגע לפה, באוטלוק יש לכם את האופציה של Teams Meeting, ואתם לוחצים על Teams Meeting, ואוטומטית אתם מקבלים פה בעצם את הלינק לפגישה. אתם יכולים ללחוץ על זה, אתם יכולים לעשות copy hyperlink, ולשתף את זה אם שאתם רוצים. הפגישה אפילו עוד לא התחילה, לא זימנתם אף אחד, אפילו לא התחייבתם על מועד. יש לכם כרגע קישור לפגישה שיכולה להתקיים, כל מי שיש לו את הקישור יכול לבוא ולהתחבר לפגישה ביחד. עכשיו זה דבר שלמדתי לאחרונה, ויש פה את הנושא של meeting options. אתם יכולים לראות פה, meeting options זה באמת חמקמק, אבל אם לוחצים על זה, אוקיי, לוחצים על זה, אני מגיעים למסך הזה. למה זה חשוב? כמו שלמדתי לאחרונה, ואני חושב שזה דווקא טיפ מנצח, יש הרבה פעמים מצב שהרבה מאוד אנשים נכנסים לפגישה, וכל מי שנכנס לפגישה הוא בעצם פריזנטר. פריזנטר זה אומר שהוא יכול לעשות כמה דברים, הוא יכול לבוא ולשתף את המסך שלו, כמו שאני עושה עכשיו. הוא יכול לבוא ולשלוט בהשתקות של אחד השני. יש לכם ממשק שמה, שאתם יכולים לראות מי מחובר לפגישה ולעשות לו מיוט. והרבה פעמים קוראים בפגישות מרובות אנשים, 10 אנשים, 20 אנשים, שפתאום כל אחד הופך להיות מה שנקרא המשתיק הלאומי, משתיק אחד השני, משתיקים מנכלים בפגישות, זה לא נעים. כאשר אתם מייצרים את הפגישה, דרך המיטינג אופשנס אתם מגיעים לפה, ואז אתם יכולים לקבוע א', מי היחיד שיכול להציג בפגישה הזאת, ואתם יכולים להגיד specific people, only me, people in my organization or everyone, שby default זה everyone, ואז אתם יכולים להגיד specific people, אוקיי? כרגע זה דף שפתחתי מאוד מאוד, אני צריך לעשות רענון, ואז הוא יציג לי פה את הממשק של בחירת הבן אדם, אתם בוחרים פה 2-3, אולי רק את עצמכם, שרק אתם אלה שמציגים, הווה אומר שאתם גם יכולים לשלוט במה קורה בפגישה. אני אסיים ואני אראה לכם דבר אחרון שמשמש אותי ביום-יום, ואני חוזר רגע למייקרוסופט טימס. כאשר אני בא ואני עושה צ'אט עם קבוצה, אוקיי? אז אתם יכולים לראות פה שהרבה מאוד מהפגישות שאני מקיים נוספות פה לצ'אט. והרבה פעמים זה משתלב לי גם עם הצ'אטים שאני עושה עם אנשים. אז יש לי את האופציה ללחוץ פה על הפילטר, 3 נקודות, ואני רוצה לומר, תראה לי בבקשה רק את המיטינגס, תראה לי רק פגישות שהיו, אל תראה לי צ'אטים של אנשים.
זה מאוד ממקד אותי למצוא את מה שאני רוצה. כמובן שיש לכם חיפוש, ורצוי לתת כותרות, תלמדו ממני מה לא כדאי לעשות מיטינג וויד אלון כדורי, לתת כותרות לפגישות שלכם, אוקיי? אבל מה שחשוב בסיפור הזה, שאם יש לי פגישה, ואתם יכולים לראות פה שיש לי פגישה פה עם אנשים חיצוניים, זה אומר שאני יכול להמשיך את הפגישה, meeting last forever, אני יכול להמשיך את ה-engagement, אני יכול לפנות לאותו קלויאן, שזה לקוח שלי מחברה אחרת, ואני יכול להגיד לו, בוא תתחבר לפגישה שלנו, בוא נעשה join מהיר, אני לא צריך לשלוח לו עכשיו עוד פעם, לייצר meet now, לשלוח לו את הקישור לפגישה, המסמכים שלנו נמצאים פה, הכל נמצא פה. יתרה מכך, אם אני רוצה עכשיו לצרף מישהו נוסף, אני יכול לצרף פה עם אימייל, ושימו לב משהו מאוד מדליק, אני יכול לכלול את ההיסטוריה, אני יכול להגיד לאותו בן אדם שיצטרף אלינו עכשיו, האם שירה את כל הצ'אט היסטורי, האם להראות לו את ההיסטוריה רק מיום מסוים, או אל תראה לו את ההיסטוריה, יכול להיות שוואלה, דיברנו על דברים שהוא לא צריך להיות חשוף אליהם, אולי אפילו רחמנה לצמן, דיברנו עליו, אז רק מעכשיו הלאה הוא יראה, זה ממש עובד כמו, תקראו לזה, רחמנה לצלן, נשתמש בביטוי עוד פעם, כמו וואטסאפ, כן, זה קבוצת וואטסאפ, הכל נמצא פה, אנגייג'מנט מהיר, אפשר להתחבר לפגישות, וזה לאו דווקא מחייב אותי לעבוד כקבוצות עבודה בתוך טימס עצמו, כמו שאנחנו עושים פה. אם כך, ראינו היום את הנושא של, אני רק אסכם בקצרה ואני אשאיר את זה באמת ל-Q&A שלכם, אז ראינו את ה-Crisis Management App, את האפליקציה שמבוססת על ה-Power Platform, ראינו את המימוש שמייקרוסופט עשו ב-SharePoint, וכמובן המימוש שלי עם ה-WebPartים המיוחדים שעשינו שם, ראינו כמה טיפים איך לעבוד עם מייקרוסופט Teams, ככה לייעל את העבודה, איך למצוא את הדברים, איך לייצר פגישות בצורה מהירה, איך להביא נגיד Guest Access או External Access, לאורחים מבחוץ. אז אני מודה לכם על ההקשבה, מקווה שזה היה לכם לעזר. כרגע אני אפתח את הבמה שלכם לשאלות ותשובות, ואני אשמח לענות על כל שאלה. אלון זה גולן, קיבלנו שאלות תוך כדי המצגת מאוד מעניינת הרבה. מוטי מעיריית בת ים כתב ועניתי לו, אנחנו נמות בקשר, אבל עדי שוקלר, סליחה אם אני לא מבטא נכון, שואלת ואני מקריא, הצגת שאתה מחוץ למשרד וזה אפשר לך לבחור אנשים לידוע, אמרת שרשימת האנשים מתוך Outlook Connection, תוכל להרחיב מה זה. אוקיי. הנושא של בחירת אנשים במיטינג, יש לכם, אוקיי, אז Teams עובד בצורה הבאה, זאת אומרת, אם אני מייצר עכשיו פגישה, נגיד נלך לפגישה הזאת שאני מייצר עכשיו מפה, או meet now, או לצורך העניין אפילו אם אני אלחץ על new meeting. הדבר הזה עובד אותו דבר כמו ב-Outlook, זאת אומרת, כל מישהו בתוך הארגון שלי, יש לי פה את ה-global address, הדירקטורי שלי. במידה ואפשרתי את Teams לעבוד עם guest access, ברגע שאני אכניס פה כתובת אימייל שמישהו חיצוני, אין שום בעיה, אני יכול לזמן אותו והוא יקבל את הפגישה שלי. ברגע שאני יצרתי engagement פה בתוך Teams עם אנשים עם אנשים קודמים, אנשים חיצוניים, אני אוכל לבוא ולראות את המייל שלהם. אוקיי? אני אתן לכם אבל הצעה שלי, לעתים לא תמיד זה עובד טוב. אני כדי לא להימנע ממצב ששאל, כן הוא מצא אותו והחזיק את המייל שלו פה, אני כן בדרך כלל אם אני רוצה לזמן חיצוניים ואני עושה את זה מתוך Teams ולא מתוך ה-Outlook, אז אני דואג להעתיק את האימייל המלא של האורח שלי. אני חושב שהרבה יותר טוב לעשות את זה מפה, כי פה באמת כל מי שנמצא לי פה, אנשים חיצוניים, לא חיצוניים, נמצאים לי פה, ואז הם באמת יקבלו את המייל כמו שצריך. אני מקווה שעניתי. אוקיי,